אתר הבנייה שייתן... שמה כיפור חשוב. כשרציתי פה לעשות לך את הכבוד, אני באתי ב-5:30, אני לא יודע שהיא שם. הכל משנה. של הספר. הספר הוא לא רק עניין של כתיבה, הוא גם עניין של התפירה והקביעה של הספר במקומו. ואחרי שהספר כבר נכתב ומושלם, הנה הגענו לשלב של הסיום. אבל בטרם נסיים, אני מבקש להביע ברכה. כתוב בתלמוד, מספרים לנו שרבי יהודה היה פותח פותח בכבוד אכסניה. יש לי כבוד ושמחה ועונג לפתוח בכבודה של אכסניה כפולה ומשולשת זאת. בראש ובראשונה מכובדנו היקר עורך דין יצחק מוחבזה, ראש העיר, שהוא בעל אכסניה הכללית של כל אור יהודה. אנחנו שמחים וגאים בפעילות של ההתרחבות, ההתפשטות שלה והיופי שלה, הפרצה של פרט. כן, כאן אנחנו נוגעים ממש למשה שאנחנו מכירים אותו הרבה שנים, שהוא התחיל בנתיבות או בסדרות? אני חושב שהוא התחיל בסדרות, והיום מצודתו פרוסה על פני כמעט כל ארץ ישראל, בונה ירושלים, ירושלים זה ארץ ישראל, כן? והוא סיפר לי מקודם שכל שנה הם מכניסים ספר תורה. זה דבר נפלא מאוד, שבזכות ספר התורה יעמוד לו להקים את הארץ. בינתיים זה רק סיפוח קטן, זה עוד לא ספר. בינתיים. בתקווה שנבין את הרמז. כל דבר מתחיל במשהו, לא? כן, כן, כבודה של אכסניה של הבית הזה, שממנו זוכה לצאת הספר, שישרה את האווירה של הקדושה והטהרה, בפרט בימים האלה, ימי הרחמים והסליחות. ימנו כבוד אכסניה של משפחת דקוצ'ה, שהם בעלי מצוות, כהנה וכהנה. היום ראיתי את בית הכנסת, מוריי ורבותיי, הפלא ופלא, כן, עין לא ראתה. איזה כבוד עושים למקום, לכבוד הבריות, לכבוד התורה, לכבוד השם יתברך. שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות יבוא לטובה, להמשיך ולהזכיר. ולהמשיך את המסורת של בית אבא, עליו השלום. כל זה בעזרת המתפללים, בלעדיהם כלום. כמובן, אתה גם לא עושה אלא בשביל המתפללים. נכון. אמנו כאן מר הדעת של בית הכנסת, רפי היון, שהוא החזן, המוביל. הצעיר. כן, הצעיר. כן, ועוד ידו נטויה בעזרת השם, יעשה ויצליח. אמנו כאן הבן של בעל הספר, הרב ויצמן. כן, חתרנו אותך בתוריו. שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות, כל המשפחה לטובה. אמן. אבא עכשיו נסע לחוץ לארץ, ורחנו אותו שיצליח ומעשה ידיו שם, וישוב לשלום, לחיים טובים, כן? והנה, אני חייב להגיד מילה אחת על עניין הספר עצמו. זה דבר מופלא מאוד, כמעט כל שבוע יש לנו הכנסת ספר תורה פה ושם, ואנחנו טמאים ומתפעמים מהלבבות של אחינו בני ישראל. איך הם מתרגשים ושמחים ושמחים בכל הכנסת ספר תורה, בשירה, בריקודים, בזמרה, במשקעים, גם זמן, גם כוח.
הכל לכבוד התורה. אין זה אלא פלא שבספר הזה, שהוא אומרים אחד מפעילי העולם, אבל הזכות הגדולה ביותר של ספר התורה שלנו, שמאז קיבלנו אותו במעמד הר סיני, עם ישראל לא נפרד מהספר, והספר לא נפרד ממנו. אפילו שכבשו לנו את ארץ ישראל, אפילו שחייבו לנו את בית המקדש, אפילו ששלחו אותנו לגולה פעם אחת ועוד פעם, שנה ואלף שנים ואלפיים שנה, כל זמן, אז כל הזמן הזה היה הספר איתנו. וכל עד שאנחנו אחזנו אותו, אז הוא שמר עלינו. במקומות שחלילה קרו מקרים שעזבו את הספר תורה, אנחנו עדים לכך שגם התורה עזבה אותם והם התבוללו, והסכנה הזאת קיימת. לכן אנחנו רוצים לחזק ולהתחזק בתורה, כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נגיע יומם ולילה, ירצו לפרוס היה שנה חדשה, לקדוש הוא יכתוב את כל עמו ישראל, אמן, תורים ושלום, יחזרים בתשובה שלמה, יחקר אותנו, לראות את בית המקדש בבניינו, נזכה בשנה הבאה שמשה פרץ יבנה את בית המקדש, הוא מוכן להיות קבלן, ושם נכניס ספר תורה חדש, במהרה בימינו, אמן ואמן. חזק וברכה, כבודו שעשה קשר. והנה עם אדוני אלינו, עלינו מעשה ידינו כוננו, עלינו מעשה ידינו כוננו, השם ספר תורה. אנחנו קושרים את הספר למקל שהוא נקרא עץ חיים, מה שנאמר עץ חיים אלו מחזיקים בה, הוא מחזיק את הספר תורה, כן? סמל, מי שמחזיק את הספר תורה, הקדוש ברוך הוא יחזק אותו. הקשירה נעשית לא בחוט רגיל, לא בחוט שפגעת ולא בחוט אחר, אלא בגיד של בהמה, תאורה. כן, גיד זה חלק מהחוטים המחזקים את גוף הבהמה. כן, אני רוצה לבקש מכם שתברכו גם אותי. אני יוצא עכשיו בשליחות, דווקא שליחות היהדות לכינוס באוזבקיסטן, שעוסק בענייני חינוך ועניינים בין דתיים, שנזכה להסכים להצליח, ניסה לשלום ונשאו לשלום. ברוך אתכם לשנה טובה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, שב אהרן דוד לשלמה, יברך כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם, אנשיהם, בניהם, תלמידיהם, וכל אשר להם. ברכה דאבו, יברך אותו, יזכה אותו, קלצל אותו. תשתזבו קוצרה ועקלה, אדוני שרתכם, נגיד בעתכם, עליכם, שיטה ביניכם אהבה ואחווה, שלום וראות, יסלק שנאת חינם מביניכם, ישבור על הוגעים מעל צווארכם, ישלח לכם רפואה שלמה, מה חברכם שעשה כדיכם, חן ירצו ונאמר אמן. אני יודע שאתה מומחה לקשר עניבה, אבל שלא ינתק. איפה עוד אתה תשתוך? תשתוך כפיר. אנחנו נעשה כל הבן. בעל הבית והבן של... כן, בין היתר, לא מצליחה לדור.
فرقت عن مثال شيء موحدين ما شاء الله نبع حد صفا حد تاكيس انا وزيزيت انك واحد مش غطر ام كرام كرام يا خرام بكشا تنخوخ شراء احرون امير استفتاح حمشين حمشين شراء شراء احرون امير حمشين اكشراء احرون امير حمشين مية مية شراء احرون امير سفر طرح حداش شراء احرون امير 120 200 شرحنا ب 250 زد في مالك شرحنا ب 250 اشكنا الامتياز باروخي حابا بيا حابا بارك بارك برخاني صباط Oh, I am a Muslim. תלו תמונה, תלו תמונה. תלו תמונה, תלו תמונה ב-250. תבלי תמונה. תקל אליו, תקל. תמונה זה 300. תביא את הזה. יש מישהו עוד רוצה, יש בזה. במקור עוד אחד, יש אפשר. יש עוד אחד. אחרונה, למה אמרתי אחרונה? אחרונה לפי הסדר, יש עוד אחד. חבר'ה, יש עוד שירה. 50. 100. 250. עוד שירה אחרונה, 250. אבי. שירה אחרונה, 250. חבר'ה, חבר'ה, ברק. ברק. משה פרס. משה פרס. אתה מזמין אותי? לא, אני לא מקבלת. אני מזמין את ה... אני משלם. לא. בכבוד. אני? אני? אין דבר. תקשור אותה עכשיו, אני רוצה שאתה... לא. בוא נקשור יחד. אני אזמין אותך, אל תשאל אותו, רפי. בבקשה, חביבי, תכף תנו לי רפי להתארגן. תן לו. תן לו שיהיה בריא ויאריך ימים. אתה יודע, רפי, אצל זוארס כתב את המילים האחרונים, כתבו כל אחד, כתב משה ובכל. כן. כתוב הכל. תראה, תמיד נמצא תרגיל. אז זה... לא טוב. אתה יודע, נועם אדוני אלוהינו. עלינו. עלינו. מעשה ידינו כוננה. מעשה ידינו כוננה. מעשה ידינו כוננהו. שם ספר זו. זה הוא יגיד. בוא תעשה קשירה אחרונה. אורך ימים ושנות חיים שבירך אבותינו הקדושים, אמרה נשמע את יעקב, משה, אהרן, עשה דוד ושלמה.
הוא יברך וישמור ויתן הצלחה ברוכה לברכני סבן שהקונה הראשון מה קדענו ברך יתה וזכה יתה ויתן הרבה בכל מלא כל מי שעוד דיבול לטובה נחת רוח ושלווה ושיהיה בריא רפואה שלמה רפואה תנה ושפת הגוף וכן הקדוש ברוך הוא יברך וישמור ויתן הצלחה ברוכה למשה פרץ הקדוש ברוך הוא יתן הצלחה ברוכה מלא שכל מי שעוד דיבול לטובה כל אשר לפני הסכים ויעשי אבי רצון שהקדוש ברוך הוא יתן לו ימלא כל מי שעוד דיבול לטובה וקוים המקרא שכתוב יתן לך אלוהים יתן לך שלמה שמנה עד כמו דגם דרוש עבדו חעמים משלח עבור לך אלוהים וגבי אחריך משלח עבור לך ולמחור לך עבור רגע, אתה לא רוצה לתקוע בשופר עכשיו? עכשיו. יאללה, יש לך תמונה, יאללה! כל הילדים שהתקדמו קדימה, הילדים שהתקדמו קדימה. מי שמכניס את ספר התורה מי זה תח? 50 מי שמכניס את ספר התורה ב-50 120 מי שמכניס את ספר התורה 120 מי שמכניס את ספר תורה 120 אשכון עלי מזיאד הברוכים חבן ביאן חבן ברק בריו אליו חכמון חלפון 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 איפה דוד אחי?
דוד! אין הרבה לה בכני רצון ולומר אמן. תגיד לי איתי, דוד, אתה יכול להתחיל, דוד. מי שמה?
ובורא מחבר זה כל אחד שלו. אנחנו נזמין את ממלא מקום ראש העיר, חבר הכנסת דוד
צריך יוסף להחזיק את ספר התורה בחלון. بارك فينا نحوم. اوه
Thank you.
Thank you.
Mia!
מחפשים בצורה, מי על 150? Thank you.
ניר תבריה, עדה אותה נקייה, עודו משעיה, אדוננו בריה. ידע כל הנצרות, דבר החוסים פירות, נצל כמה כזאת, אדוננו בריה. תקעתם את הרמנה, תסע! רגע! Thank you.
אנחנו נעשה עכשיו משפרח לשוטרים על העבודה שהם עושים נפלאה, ונעשה להם משפרח, ממש שיהיה להם ברכה והצלחה. הללויה.
throne, hallelujah, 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 Thank you.
בבקשה לא להתערבב, נשים בצד לפי בקשת הרבנים והרב יהודה חיון, בקשה של הרב יהודה חיון שליטה, נא לא להתערבב בבקשה.
Thank you.
שביקש. הוא ואשתו ובניו ומותיו, בעלו שתרם
כנף 300 שקלים, ואל כבעל מערכי אתם, נזכה אתם, נשמע ברכה לסרוצים, ודבר על הראש למור לבן, אל הרוב לבורם למור, כל דבר גורם של המור להם, לא יכול לנו להיש מלך, ויונה חברה ללך הרבה פונק, וזה המטרה ללך על עצמם למה שלמור, איזה מות שמעת לישראל זה היה מערכים, מי שברך הוא אותו, ושיב, ושבורכיה הוא פלח, ואשתו יפה, ורפואה שלמה היא, ובניה ובנותיה, אמר כבעל מערכי אתם, בעבור שתעזרו 500 שקלים, וכן, הקדוש ברוך הוא יברך וישמעו את זיגדון ברוך, הוא משפחתו שקדוש ברוך הוא יתן הצלחה ומחר מלאה של כובש את כל התורה, בעבור שתרם 100 שקלים, וכן הקדוש ברוך הוא יברך וישמעו את אמו ולחיותיה שקדוש ברוך הוא יברך כל חסרונו, ותן הקדוש ברוך הוא נחת רוח והצלחה, וכן ירצו הרבה מעלמים, ואיש גם חוזר וברך וישמעו את נשיא הפעם, שהקדוש ברוך הוא יתן הרפואה שלמה ברמה ולא מסכיתה כן מהרפאה לה, אין מהרפאה לה בעבור שתרם 50 שקלים, עד כדאי מהם ידע, זכי ידע, וכי יקודם בקום יברך לשמור את משפחת בק, הם ושהם ובניהם, ומה שהם אמר כדאי מהם ידע, היא זכי ידע, בעבור שתרפו 550 שקלים, מה כדאי מהם יתן הצלחה ומחה לדברי כל חסרונה, וכן יעצור ואומר אמן. מי שברך בקום יברך לשמור את שושן את הפחד, כמו שבוד בחוץ אמר לך שמה, ואומר על בעלה סביתה, אין לנו חללה, אין לנו חללה, מה כדאי מהם יעצור ואומר אמן, בעבור שהתנתבת, 260 שקלים לבני ירבו ימיך ויוסיפו עולה שנות חיים וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את ידידנו היקר אחד המייסדים של בית הכנסת רפאל נעמת מלכה דהן מברך את מזכה את באמת מגיע מהיהודי הזה עם הרבה מחיאות כפיים היהודי הזה נמצא הרבה שנים איתנו בשמחת תורה ושמח אותנו ברוך השם נמצא איתנו גם עוד יהודי אחד מהוותיקים בו במקום נמצא חנוך מפלח מגיע להרבה מחיאות כפיים גם יהודי ברוך השם שתרם בבית הכנסת נמצא איתנו ברוך השם בתפילות, בסליחות, ותקן אותנו מתי שצריך, שהקדוש ברוך הוא יתן הצלחה וברכה, ותן לו הקדוש ברוך הוא אריכות ימים, טובים ושנים, וכן הקדוש ברוך הוא יברך לשמור את ברכה להתקבל, הקדוש ברוך הוא יתן לו רפואה שלמה, וכן, טוב שני של טוב, וברכה מקום יותר ויחוז ברכם, הנפש רוח נשמה של עמוס שלח בן אסתר, רוח רמתי לחנו בגליל, אמרו בכל מיני ישראל, השופכים אמרו בכלל החמים, וזה רוחם וכן ירצון למערבים, מי שברך רוצים לברך לשמור את משפחת שנח, אנשי לשנח, כהן ושהם ובניהם וכל אשר להם, רק כדענו ואיך אתה, ויזכי אתה, ותן עם הקודש ברוך הוא פרנסה, טובה, עושר ועושר, וכל אשר לפני הסכימו והצליחו, ואמרו שיקבלו 200 שקלים, וכן מרצון, ונאמר, אנחנו רוצים, ונמצא פה... חבר'ה, רק הגברים. מי שברך אבותינו, הוא יברך לשמור ביתר רפואה שלמה למזל. גם סוברניהם, לילי, ובניה ונכדיה וקנותיה, כמו כדאי ואיך לך, ביתן הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, ואינה רפואה וסגידה, אין הערכה עלה, אין הערכה עלה, בזכות התרומה של תמודה של קדוש ברוך הוא יתן הרפואה שלמה, אריכות ימים טובים ושנים, ויקויה במקרה של כתוב, עורך ימים ושלום חיים, ושלום יוסיף אולי וכן יהי רצון, ונאמר אמן. שהקדוש ברוך הוא בן ניסה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לזרע אשר קיימה יקרות וכל אשר יפה יזכיר להציע וכן ירצון ולומר מי שברך אותו יברך לשמור את ביתן שבתאי היא ובעלה ובנה ומשפחתה שהקדוש ברוך הוא יתן להצלחה ובכל מידי קודם ברוך הוא יתן להצלחה ובכל מידי קודם ברוך הוא יתן להצלחה שלמה שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לבן זכר אשר קיימה יקרות וכל אשר יפה יזכיר להציע וכן ירצון ולומר מי שברך אבותינו הקדושים יברך לשמור את עזרא והרביעית שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם לבין זכר אשר קיימה בקרוב וכל אשר יפה יזכירו בעצמם ובגלל המקרה שתקראו ברכה ואי ישמעך אין עולם פניו אליך ויחנה קיסר עולם פניו אליך ועושים לך שלום וסמוד שמח בישראל ואני אברכם אנחנו רוצים באמת לברך בברכה מיוחדת את הצלם היקר שלנו אהרון קריסי שהתנדב דרכי יותר תראו מי שיהיה פה בראש השנה והיום ראש השנה יקבל רוח שנה שהתמונות שהם צילם אותנו היקר שלנו אהרון קריסי ותמונות יפות ברוך השם יקבל בחינם אנחנו רוצים אנחנו נמשיך ברוחות עוד כמה דקות אנחנו נעשה פשוט איזה משהו ונמשיך ברוחות מי שברך רותינו קדושים לא יפה לשמור את אהרון קריסי שבקוש ברוך הוא יתנו הצלחה ברוך הוא יתנו הצלחה ברוך הוא יתנו הצלחה ברוך וכל אשר יפה יזכיר ויצליח ויגרם מכאן לזכה אותו, הקדוש ברוך הוא לזיווגו ובקרוב, אמן. ניתן לך לכוח הרפואה שלנו, אבל ימח אמרה וסגידה, תן לה, רפא נא לו, אין לה, רפא נא לו, וכן יהי רצון ולא אמן.
לבזית אבוקסיס, חברי ברכו את אלה רפואה שאמר, ובנה אברהם סיידה, אלה רפנדה, אלה רפנדה, וכן ירצחנו הרבה, חברי ברכו יברך לשמו, את משפחת בוארון, שלמה בוארון, שחברי ברכו את אלה הצלחה וברכה, ובנה של חברי שלפה ותאומה, וכן הברוך, וחברי ברכו יברך לשמו, תגדם על יקר, אלה עזר זיתות, הוא ומשפחתו ואימו, שחברי ברכו את אלה רפואה שאמר, ובנה אברהם סיידה, רינה, שהקדוש ברוך הוא תהיה להצלחה ורוחמה של כל מי שמתפלל, זכרו את הקדוש ברוך הוא, שתמיד תהיה בשמחו. בכל אשר תקרה, תזכה ותזכה, אבל ברור שאת הדבר נראה שקלים, אחרי כן הצורך אני אומר אמן. יהודים יקרים, משה פרץ, מבונה הנגב, אם הוא נמצא, אנחנו נשמח לקבל אותו. פרץ, מבונה הנגב, לא נמצא. אנחנו יהודים יקרים, מטלה קטנה מותר לנו לתת. תקרא את התעודה שכולה, וכולם כבר שמה. אנחנו רוצים לתת גם מתנה לידידנו היקר, משה פרץ, זה חברת פרץ בוני הנגב, שהם גם כן ביקשו שנוציא את הספר בשביל שאין בגד ההצלחה במקום החדש, בשעה שברוך השם יבנו בנות ובנים, בניינים. שיבנו בניינים ברוך השם בתורה, בכל אשר לפני השכילו והצליחו, אנחנו הענקנו להם לא גם שם בבית את התעודה של חברת פרץ בוני הנגב, אנחנו נעמים לו את זה בלי נדר, שיהיה שם, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחה והרוחה ומלא השם פה ושלום כל התורה. אבל גם כן, זה שתרם את הספר התורה, קוראים לו יצחק ויצמן. הוא לא נמצא איתנו היום, נמצא בחוץ לארץ, וממש נמצא ממנו להיות מאוד שמח להיות כאן, אבל לפחות הוא התקשר לומר, לברך מקהל הקדוש של זה, שברוך השם סיכם אותו, שבספר התורה יקראו בו בן ידר, אבל הבן נמצא פה. אנחנו רוצים לכבד את הבן יוסף ויצמן, לכבד את התעודת האביב. אין לו מחוז הכפיים לתורם של ספר התורה. מחבות. אנחנו רוצים לקבל את הזמר שאול היום. השיר לנו כמה שירים, בבקשה. הזמר שאול היום. אין לו מחוז הכפיים. אז זה מה שאול, בבקשה. שכחת להגיד שאני אחי.